Sana with some help. Sana! Нет, картяшки. Малыш! Идем. Моя помощь. כמו שאתם רואים, יש לי יד שבורה, שברתי את האצבע. מה אתם אומרים, יצא יפה? אז תנו בלייק. רוצה לעשות בדי מפיברגלס. נמשיך פה את השלדה. נעשה לו צורה יפה כזאת. נוסיף לו במפר פה, נחליף את הגלגלים. נעשה לו דשבורד. נעשה לו איזה לוק עצבני כזה מקדימה. נקה את כל החלודה המגעילה הזאת. אני צריך להזיז כלי על הכיסא ואני יכול למקם אותה כמו שצריך. אז הפיברגלס הולך לפי 70 שקל לקילו. לקחתי 8 מטר של גליל כזה. יצא לי 4.5 קילו, 250 שקל. צבע צהוב, צבוע את השלדה, 70 שקל. פוליאסטר. זה עולה 270. כל אחד כזה עלה לי 25. ושרינק. עד 25. אם כבר דיברתי איתכם על מחירים, אז בואו נדבר איתכם על מחירים. האופנוע הזה קניתי אותו איזה 30,000 אולי יותר. והאוטו 6,000, צמירות והברזלי 2,000 שקל. עוד איזה עוד הוצאות היה לי. הכיסאות האלה היו בתוך הפורד אקונוליין, שגם אנחנו בונים שם שעומדת מאחורה. לא אצלנו בערוץ. הרמפה שלנו, יש את הבנייה שלה. את הגבס, איזה כיף. בואו הכי מתפקדת. נקפל אותה. יאללה, אז אני אתחיל לחשוב על איזה עיצוב, אתחיל להנדס משהו. עד עכשיו זה חלק מהחלודה יותר טוב, אני אמצא את זה. שתי פדלים של אופניים. עכשיו זה יהיה הציר של הידית הילוכים. נעשה את ההילוכים, נשים כיסאות אחר כך. חייב לעשות סיבוב בלי גג, אני חייב לעשות סיבוב, חייב. דחוף סיבוב, דחוף. עכשיו בוא נגמור את השינוי. אבא, יש מוסטנג ופשו. באמת, מה הוא פעלה? זה? יאללה, הנה. זה? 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 אבא, זה? לא יודע מה נפל אפילו. גם אני לא. זה ההילוכים שלנו. זה מגיע מפה, פה, עובר לפה. מה אומרים? תנו בלייק. יאללה, בוא נשים את הכיסא. Да, ловит. Ну почему? Ай-яй-яй, что это? О! מה האדום הזה? שמן? זה שמן לאופנוע? כן, מה, שמנו לו שמן חדש.
Женя. Ну что, поедем? What's that thing called when you meet somebody and you feel like you're walking on a cloud? And every step you made all your life, wrong or right, led you to this place right here, right now. You know, it's like when you were at work and you said to yourself, you know, I'm gonna have a good time tonight. I'm gonna go out. So you put on your favorite shoes or you put on your favorite jeans and you get into the mood and you pull up to the club and it's a long line, but you don't care because you can hear the thump outside those doors. And you get that feeling all over again and you get that chill up your spine because the DJ's playing your favorite songs back to back and you're not in yet, but soon you know you're gonna be. Oh man, what's that feeling called again? What's that feeling called when finally you're in and you're standing in the middle of the floor and you open your arms real wide to accept those vibes, all those positive vibes?